האונייה הגיעה לחוף תל אביב, איפה שהיה פעם מלון קטדם, והורידו אותנו בסירות לחוף הים. תל אביב שראיתי בעיניי, זה היה ממש חלום שהתגשם. רחובות יהודיים, חנויות של יהודים, שלטים של יהודים, מדברים עברית. אתה רואה גם שוטר עברי. הנה, הגעת לאן שרצית. אבל כעבור ימים מספר, שמעת שיש התנפלויות על יהודים, ושיש מצב כמעט מלחמתי. אבל יחד עם זאת, קיבלת את זה כדבר נורא מאוד. לא הגישו לך את הציונות על מגש כסף. הרגשת שאתה צריך להתחיל שוב פעם ללחום בכדי שתוכל לחיות. Told me that it is his intention to come halfway to meet me. בסתיו 1938 היה ראש ממשלת בריטניה, נוויל צ'מברלין, טרוד במאמציו הנודעים להשכין שלום בעולם. הבעיה הייתה צ'כוסלובקיה. הדמוקרטיה היחידה שנותרה בשנת 1938 באירופה המרכזית. אחרי שהיטלר סיפח את אוסטריה לרייך השלישי, גבר תאבונו, והוא אמר למקורביו, רצוני הבלתי מעורער שצ'כוסלובקיה תימחק מעל המפה. בני המיעוט הגרמני שחיו בחבל הסודטים נהנו מזכויות אזרח מלאות. אבל לפי הוראות מברלין, החלו להתלונן על קיפוח ורדיפות. אחר כך דרשו אוטונומיה. כעת טבעו מפורשות לספח את חבל הסודטים לרייך. היטלר החל לאיים כי לא יוכל לשבת בחיבוק ידיים כל עוד אחיו הגרמנים הסודטים סובלים מעבר לגבול. כאשר ציווה להזיז את הצבא הגרמני, אחזה את אירופה בהלה. ראשי ממשלות בריטניה וצרפת נועדו יחדיו והחליטו לאיים על צ'כוסלובקיה כי ינטשוה אם תעמוד כמכשול לשלום. The justification of this anxiety.
בלחצן האדיר של המעצמות נכנע נשיא צ'כוסלובקיה הדוקטור אדוארד בנש והודיע כי יוותר על חבל הסודטים. בימים ההם ניסה הדוקטור בנש לשב לפנות אל מצפון העולם. I should like to stress my firm belief that all the nations, both of Europe and beyond its borders, as well as their leaders, will be conscious of their great responsibility and will do all in their power to secure their peaceful existence side by side for the future. וכך יכול היה צ'מברלין לבוא לטירת גודסברג שעל גדות הריין ואימו הוויתור הצ'כוסלובקי. הוא בא לקבוע את הסידורים הטכניים למסירת חבל הסודטים לגרמניה הנאצית. אולם כאן, בפגישה עם הקנצלר, נכונה לו הפתעה. היטלר סירב לשאת ולתת. הוא דרש שצבאותיו ייכנסו במצעד של כיבוש צבאי. לאולטימטום גס זה, אפילו פייסן כצ'מברלין לא יכול היה להסכים. Das gewissenlose Treiben des Herrn Benesch brachte die ganze Welt in Aufruhr. Paris mobilisierte. בצרפת הוכרז גיוס כללי. בבריטניה נכנס הצבא לכוננות, וצ'מברלין קולו נשבר כשאמר בנאום רדיו מחריד שאנו צריכים לחפור בלונדון תעלות בגלל מריבה באיזו ארץ רחוקה בין אנשים שכה מעט ידוע עליהם. ב-28 בספטמבר, סמוך לשעה 2, מועד פקיעת האולטימטום, הגיע לצ'מברלין הזמנה לפגישת פסגה. היטלר בחר את המקום, מינכן. צ'מברלין, בידו המטריה המפורסמת, בא למינכן בהחלטה נחושה כי שום גורם, ודאי לא הצ'כים, לא יוכל להפריע להשגת הסכם עם היטלר. ארבעת הגדולים, היטלר, צ'מברלין, מוסוליני ודלדיה, חתמו על מה שנודע בהיסטוריה כהסכם מינכן. היטלר התחייב חגיגית שלא לדרוש שטחים נוספים, וחבל הסודטים הוגש לו על פי תנאיו. וכך סיכם הקריין הגרמני את הפרשה. Durch das Abkommen vom 29. September 1938 in München kehrte das Sudetenland heim ins große deutsche Vaterland. אירופה נשמה לרווחה, ועיניהם של אנגלים רבים מלאו דמעות שמחה. I want to say that the settlement of the Czechoslovakian problem, which has now been achieved, is, in my view, only the prelude to a larger settlement in which all Europe may find peace. This morning, I had another talk with the German Chancellor, Herr Hitler. And here is the paper which bears his name upon it as well as mine. Some of you perhaps have already heard what it contains, but I would just like to read it to you. We, the German Führer and Chancellor, and the British Prime Minister have had a further meeting today and are agreed in recognizing that the question of Anglo-German relations is of the first importance for the two countries and for Europe. We regard the agreement signed last night and the Anglo-German naval agreement as symbolic of the desire of our two peoples never to go to war with one another again. בתוך מקלת ההודעה נבלע קולו הבודד של וינסטון צ'רצ'יל שהכריז נחלנו תבוסה גמורה. גם היהודים לא היו מסוגלים לקחת חלק בשמחה הכללית. הם ראו איך הדמוקרטיות המערביות מקריבות עם קטן ושוחר שלום תוך כדי הצגתו כמכשול לשלום.
צ'מברלין נישא על כנפי התהילה, משוחרר מסיוט מינכן, נתן עכשיו הוראה לגשת לדיכוי המרד הערבי בארץ ישראל. וכך החלו זורמות לנמל חיפה התגבורות שלבואן המתינה ממשלת המנדט זמן רב כל כך. הפעולה הצבאית הראשונה באותו חודש הייתה בירושלים. כאן היה למורדים הערבים הישג רעבתני כאשר הצליחו להשתלט באמצע אוקטובר על העיר העתיקה. הבריטים היו צריכים לכבוש פשוטו כמשמעו את העיר העתיקה מידי הכנופיות. עד מהרה נמלטו המורדים על נפשם, ועל חומות העיר העתיקה, שרק אתמול הונף עליהן הדגל הערבי, צעדו שוב המשמרות הבריטים. Stand still. כאשר החלו חיילי הוד מלכותו להשליט חוק וסדר בירושלים, מצאו את עצמם מטפלים באוכלוסייה ערבית נפחדת וסובלת מרעב. סבלנותם של פשוטי העם החלה פוקעת. יותר משנתיים שהיו נשחקים בין היד הקשה של הבריטים ובין אכזריותם של הכנופיות. בכל מקום התארגנו כנופיות שלום שהגיבו בטרור נגדי ובנקמת דם נגד כנופיות המופתי. המרד התדרדר בסוף 1938 למלחמת אחים עקובה מדם. כנופיות שלמות נלכדו עקב על שנה. חיל האוויר המלכותי רדף אחרי הכנופיות המסתתרות בערים על פי מידע מדויק ממקורות ערביים. המלחמות הפנימיות החלישו את המרד, ולבריטים רק נותר להשלים את המלאכה. כך הקיץ הקץ על המרד הערבי בארץ ישראל. בטירת ברגהוף, מעוז הערים של אדולף היטלר, שררה אווירה של אופטימיות. מבלי להסתכן במלחמה, הצליח היטלר לתמרן את הדמוקרטיות המערביות. היטלר אוהב היה, אחרי תקופה של פעילות מאומצת, להתבטל ימים ושבועות עד שתנוח עליו הרוח, והוא יטיל עצמו לפעילות חדשה. על הפרק עמדה עכשיו ההתקפה על היהודים. בעצה עם עוזריו, ובהם מרשל הרייך הרמן גרינג, נפל הפור על יהודי גרמניה ממוצא פולני. ההחלטה הייתה לאסור את כולם ולגרשם במהלומות אל מעבר לגבול.
בין רבבות המגורשים הייתה גם משפחת גרינשפן מהנובר. הרחוב היה מלא עם אזרחים גרמנים, וקראו וצעקו עלינו יודן ראוס, גט נח פלסטינה, ואנחנו נסענו כל הלילה, הגענו לאיזה עירה, והם התחילו לרדוף אותנו עם כלבים, עם מקלות, הרביצו, ואמרו, לאופן, לאופן, יותר מהר, לבוא את הגבול, מהר, יותר מהר. לא היה לנו ברירה, ואנחנו עברנו את הגבול. הרשל גרינשפן היה סטודנט בפריז כשנודע לו ממכתב על ההתעללות בבני משפחתו. הוא נטל אקדח וירה בדיפלומט צעיר בשגרירות הגרמנית בפריז. אנחנו כבר לא קיבלנו תשובה ממנו. זה היה אחרי שבוע, זה היה בשביעי בנובמבר, קראנו כבר את המקרה בפריז. On that day when Herschel Greenspan shot the German diplomat in Paris, we all knew that something would be in the offing for us. It's funny, I can't today say why we thought that. But we were very, very, very restless. And I remember that people said to each other, I heard it, how my mother said to another Jewish woman, I only hope this man doesn't die. And this was something that many people said to each other. Because, of course, the Nazi newspapers wrote about it in headlines, and the Jews have tried to murder one of our best men and something like that. מותו של הדיפלומט הגרמני מן הכדורים שירה בו הרשל גרינשפן שימש עילה לפרעות שגרמניה לא ידעה כמותן מאז ימי הביניים ואשר נכנסו להיסטוריה בשם ליל הבדולח. Es war an diesem Abend mit Freundinnen im Kino, während unsere Männer Karten gespielt haben. Und als wir aus dem Kino kamen und in unsere Wohngegend fuhren, hörten wir schreckliches Geschrei und Fenster klirren und Scheiben brechen und Horden von Menschen auf der Straße. Und wir wussten zuerst gar nicht, was das bedeutet. Und wir saßen in der Straßenbahn und sind plötzlich an einem in einer Straße vorbeigekommen, wo es ein paar jüdische Geschäfte gab. Und da sahen wir, dass die Leute da die Scheiben einschlugen. Und wir haben uns noch nichts dabei gedacht. Aber da in dieser Nacht fingen die Synagogen an zu brennen. Und die SA und SS hat fürchterlich gewütet in den jüdischen Geschäften. In Büroräumen hat man die Schreibmaschinen auf die Straße geworfen, aus Konfektionsgeschäften hat man die Ware rausgeworfen oder man hat die Sachen angezündet. Und das war die berühmte Kristallnacht. And the next morning we already heard on the radio what had been done to the synagogues and what had been done in the streets to the shops and so on. So we went down to see it. And I remember with the three of us walking the streets, looking at this horrible scene of shop windows being crushed and all the inside of shops being thrown about and strewn about and torn, and a real sight of a mob having been active. And I remember that suddenly a hairdresser in his white gown was standing in the entrance of his shop, and he looked at my parents and he ha ha ha, he said, Tillich men, Tillich Jew, Tillich. Now this means get out you Jew. And my mother, who never knew fear even later on, just went up to this man and said, you Schweinehund. And this man was suddenly scared. It was very interesting to see how he stepped back into his shop. But my father was scared to death. He said, how can you do such a thing? He tore my mother away and she said, but one can't accept everything like this. נשיא ארצות הברית, פרנקלין דלאנו רוזוולט, שעד כה נזהר מלהתערב במה שכינה העניינים הפנימיים של גרמניה, כינס בתגובה על ליל הבדולח מסיבת עיתונאים.
Reporters rush the news to the nation, and the president's statement is read by Felix Belair of the New York Times. The news of the past few days from Germany has deeply shocked public opinion in the United States. Such news from any part of the world would inevitably produce a similar profound reaction among American people in every part of the nation. I myself could scarcely believe such things could occur in a 20th century civilization. With a view to gaining a first-hand picture of the situation in Germany, I asked the Secretary of State to order our ambassador in Berlin to return at once for report and consultation. אירועי ליל הבדולח החרידו את יהודי אמריקה. בכל מקום היו אספות והפגנות. We say to the president, you spoke alone among the world leaders. That was good. You brought home our ambassador. That was better. You brought home our trade envoy. That was better still. But now we want you to go further. This is not enough. היטלר נשם לרווחה. תגובת הדמוקרטיות המערביות הסתכמה בפעולות סמליות בלבד. הדבר חיזק את דעתו כי היהודים הם הפקר ואין בעולם ממשלה שתעמוד מאחוריהם בעת צרה. בראשית 1939, כשהופיע היטלר לפני הרייכסטאג, דיבר לראשונה בפומבי על השמדתה האפשרית של יהדות אירופה. Der zur Ruhe kommen, bevor die jüdische Frage ausgeräumt ist. Die Welt hat Siedlungsraum genügend. Es muss aber endgültig mit der Meinung gebrochen werden, als sei das jüdische Volk vom lieben Gott eben dazu bestimmt, in einem gewissen Prozentsatz Nutznießer am Körper und an der produktiven Arbeit anderer Völker zu sein. Das Judentum wird sich genauso einer soliden, aufbauenden Tätigkeit anpassen müssen, die es andere Völker auch tun. Oder es wird früher oder später einer Krise von unvorstellbarem Ausmaß erliegen. Wenn es dem internationalen Finanzjudentum in und außerhalb Europas gelingen sollte, die Völker noch einmal in einen Weltkrieg zu stürzen, dann wird das Ergebnis nicht der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa. Es war ein Schock. In gewissem Sinne war es ein Schock. Denn, wie gesagt, dass es Menschen gibt, die ganze Völkerscharen ausrotten wollen, dass es Deutsche gibt, das haben wir nicht geglaubt, weil wir mit sehr vielen deutschen Christen befreundet waren. Und allerdings muss ich zugeben, dass mir einige mal gesagt haben, du musst mal das Buch Mein Kampf lesen, dann wirst du vielleicht anders über die Deutschen denken. שבוע ימים אחרי שאיים היטלר בהשמדת היהודים, זימנה ממשלת הוד מלכותו ועידת שולחן עגול בשאלת ארץ ישראל. הוועידה התקיימה בארמון סנט ג'יימס בלונדון. שר המושבות מלקולם מקדונלד ביקש להשתמש באירוע כדי לגבש תוכנית מדינית חדשה כלפי ארץ ישראל. המשלחת היהודית בראשות הדוקטור ויצמן באה אל ארמון סנט ג'יימס בלב מלא חששות. הזמנתן של משלחות מכל ארצות ערב, אפילו מתימן הרחוקה, חיזקה את ההרגשה כי ממשלת צ'מברלין מבקשת לפייס את הערבים. הערבים סרבו לשבת ליד שולחן אחד עם היהודים, ולכן נאלץ ראש הממשלה לערוך את טקס הפתיחה פעמיים. קודם עם הערבים, ואחר כך, באותו אולם, ערך מר צ'מברלין את הטקס עם היהודים.
ואכן כאשר התפזרו המשתתפים בתום חמישה שבועות של דיוני סרק, הטילה הממשלה הבריטית על שר המושבות מקדונלד להעלות את התוכנית החדשה על ספר לבן. הספר הלבן של מקדונלד הוא המסמך הבריטי הקטלני ביותר מבחינתה של הציונות. תוך 10 שנים תוקם בארץ מדינת פלסטינה עצמאית. כדי לשמור על מעמד הרוב של הערבים, תצומצם העלייה היהודית ל-75,000 ב5 השנים הבאות. רכישת קרקעות תיאסר על היהודים כמעט לגמרי. התחושה הייתה של דיכאון, דכדוך נפש, שכאב נורא. פה הנה כל המפעל הזה, הנפלא שהבקמנו לו בינתיים, והקליטה וכל זה שכל כך הצליח, ובזמן שזה היה הצורך החיוני, צורך של חיים, חיים מול המוות של העם היהודי, הנה, מועלים את השערים, סוגרים, מקפיאים. בקיץ 1939, כשהתפרסם הספר הלבן, הגיעו רדיפות יהודי גרמניה ופולין לשיא. תחנות הרכבת באירופה המו פליטים. רק מעטים, ספורים, זכו באשרת כניסה לארץ ישראל. A lot of us intend to go to Palestine and to begin there a new life in our homeland. תנועות הנוער הציוניות באירופה המזרחית לא קיבלו את הגזרה והמשיכו לפרוץ את ההסגר על חופי הארץ בספינות מעפילים. ביום אחד קיבלתי מברק מנציבות ביתר בוורשה לצאת מיד באותו ערב לוורשה, אנחנו יוצאים לארץ ישראל. אני עם אשתי נפרדנו מהבית, מההורים, מהמכרים, עם כולם, ונסענו לקונסטנציה. בנמל חיכתה לנו אונייה ואמרו לנו לעלות. עברו שבועיים, עברו 3 שבועות, האונייה הגיעה לחוף תל אביב, איפה שהיה פעם מלון קטדן. המשטרה הבריטית, איך שהוא נודע לה על האונייה הזאת, אחדים אמרו שבכוונה סיפרו בכדי להביא את המשטרה ולתת לגליזציה לעלייה הזאת, והורידו אותנו בסירות לחוף הים. תל אביב שראיתי בעיניי, זה היה ממש חלום שהתגשם. רחובות יהודיים, חנויות של יהודים, שלטים של יהודים, מדברים עברית. אתה רואה גם שוטר עברי. הנה, הגעת לאן שרצית. אבל יחד עם זאת, הרגשת שאתה צריך להתחיל שוב פעם ללחום בכדי שתוכל לחיות. היישוב פתח במאבק נגד גזרות הספר הלבן. צעירים זועמים יצאו אל הרחובות באחת ההפגנות האדירות ביותר שידעה הארץ. המפגינים השמיעו קריאות גנאי נגד ממשלת בריטניה, ובמיוחד נגד מלקולם מקדונלד, שר המושבות, מחבר הספר הלבן. We were very sad, a lot of us in the cabinet, that we had to take this decision because of the probability of war, indeed the certainty of war by then. We would have liked to have considerably more Jewish immigration and so on. Now there was a little bit of cynicism as a result of this in our policy about Palestine. I don't deny it. At the same time, we were realists. For this reason, cynicism. We knew that the Jews would be on our side in the war, whatever happened. They had no choice except to hope that we would win and help us to win. The Arab position was much more uncertain.
And therefore, we probably made more concessions to the Arabs than we would otherwise have done because of the crisis which was going to face us. בעת ההיא היה כבר הסכם מינכן פיסת נייר. היטלר פלש ב-15 במרץ לצ'כוסלובקיה. דעת הקהל העולמית רחשה אהדה למנוצחים, אבל הממשלות מזועזעות מפחד נעלמו דום. רק לפני חצי שנה הוצגו הצ'כים כעקשנים וכמכשול לשלום. עכשיו הוצפו הבעות אהדה וצער. בריטניה לא נקפה אצבע, אף על פי שערבה למענם בהסכם מינכן. כעת הגיע תורה של יהדות צ'כוסלובקיה. רבים מצאו עצמם באוהלים בין הגבולות, מצפים לרחמי העולם. המוכן אתה לאפשר את קליטתם של יותר פליטים בארצות הברית, נשאל הנשיא רוזוולט, אך הוא הביע צערו. חוקי ההגירה אינם ניתנים לשינוי. And then they started searching countries. Where could we go? And as you probably all know, most countries closed their gates. So I remember people going to embassies and applying. And then there was hope that they would get a visa, and they were already talking about going to Mexico and places I don't know. And then suddenly there was the decision, no more visas to say Mexico. And so there was always this hope and disappointment at the same time, almost at the same time. I remember queues standing at the American embassy in Berlin. I'll never forget this, queues of people standing for hours. Schwager, der fuhr nach Kuba, weil die Möglichkeit bestand, man kann in Kuba abwarten, um nach Amerika einzuwandern. Und der schrieb uns eines Tages, wenn ihr eure Pässe nach Kuba schickt, dann kommen die Visier zurück und ihr könnt dann auch nach Kuba kommen. Mein Schwager besorgte die Visa und wir fuhren ab von Hamburg beim sehr luxuriösen Schiff St. Louis. Als wir auf das Schiff heraufkamen, war die Stimmung noch etwas gedrückt. Schließlich haben wir doch unsere Heimat verloren. Und unter welchen Umständen, das brauche ich Ihnen ja nicht zu sagen. Aber im Laufe der Tage waren wir doch sehr beglückt, dass wir das Ziel erreicht haben, endlich aus diesem Hexenkessel herauszukommen. Und wir haben uns alle möglichen Vorstellungen gemacht, aber nicht damit gerechnet, was dann geschehen wird. Und dann kam die große Enttäuschung in Havanna. בהוואנה, בירת קובה, הבהירו שלטונות הנמל כי לא ירשו את ירידת נוסעי סנט לואיס אל החוף. קרובי משפחה שעל הרציף לא יכלו לעשות דבר למען יקיריהם. אפילו ניסיון ההתאבדות של אחד הנוסעים לא ריקח את ליבם של פקידי ההגירה הקובנים. מאמציהם של ארגוני צדקה יהודים למצוא לנושאים מקלט בארצות אחרות באמריקה הלטינית הסתיימו בלא כלום. ס
סנט לואיס נאלצה לעזוב את נמל הוואנה, אך בעוברה ליד חופי ארצות הברית הוזנקו לעברה ספינות משמר החופים ומטוסי סיור כדי למנוע מן הנוסעים להגיע בשחייה אל החוף. רב החובל פנה במברק לנשיא רוזוולט לאסוף את הפליטים, אך ללא הועיל. Zunächst einmal so war, dass wir uns nicht vorstellen konnten, dass uns Amerika, das so riesengroß ist, nicht hereinlassen würde, ganz gleich wo. Es gibt ja so, gibt ja einige Küsten in Amerika, ja? Aber es war leider so, dass ganz Amerika für diese 900 Passagiere geschlossen war. Aonia Sabeval Zira וחזרה לאירופה. כאן חולקו הנוסעים בין ארבע מדינות. היורדים בהולנד נשלחו למחנה הידוע לשמצה וסטרבורג. Hinter Stacheldraht 1939, wo in Holland noch kein Krieg war. Wir kamen hinter Stacheldraht, weil wir nicht weil wir Juden waren, sondern weil wir Deutsche waren und weil wir zwar nicht illegal ins Land gekommen sind, aber immerhin war das nicht das Normale, dass da 300 Menschen plötzlich nach Holland kommen. Und in diesem Westerbork, wo wir jeder zu einer Arbeit eingeteilt waren, blieben wir bis 44 September. Und im September 44 kamen wir nach Theresienstadt. עשרה מיליונים יהודים חיו באירופה ערב מלחמת העולם השנייה. יותר משלושה מיליונים חיו בפולין. זו הייתה הקהילה התוססת, החיונית ואולי היהודית ביותר בעולם. אלף שנות היסטוריה יהודית בפולין מתקרבות היו אל קיצן תוך הפגנה מפוארת של יצירה רוחנית. בשנות ה-30 הייתה ליהודי פולין עדנה תרבותית בספרות, בעיתונות, בתיאטרון, ואפילו הקולנוע היידישאי היה לשם דבר. מיום שקיבלה את עצמאותה, סבלה פולין ממשברים בלתי פוסקים. כל הממשלות הסבירו את המצב הקשה בעובדה שיש יותר מדי יהודים והם סותמים את מקורות הפרנסה של הפולנים. השלטונות נקטו אפוא מדיניות של אפליה והתירו חרם כלכלי על היהודים. נקופוי וז'ידה ז'ידנש ורוק. Кто у жида купує, тен жида богачі. Мі ще коне ецеле юхуді, ма ашір ета юхуді. Везу хайта гам сісма ממשלтіт, ше та ана. Лахарбіц ло, бойкот кен. Зе хая давар офіціалі, ше зе... Ха ממשלה ло гіднагда лесе.
האנטישמיות גברה, הלכה וגברה עד כדי כך לממדים כאלה שקשה היה לשאת את זאת. מאז 1937 שלטה בפולין קאט של קולונלים, ובימיהם מותר היה גם להרביץ ביהודים. הקולונלים הצהירו בפומבי על עמדתם האנטישמית ועשו כמיטב יכולתם לאלץ את היהודים להגר. החרם הכלכלי שבר את מטה לחמם של רבבות יהודים. סוחרים שפשטו את הרגל הפכו לרוכלים או לפושטי יד. האלימות ברחובות הייתה דבר יום ביומו. ההצלה היחידה יכלה להיות רק הגירה לחוץ לארץ. אבל העולם הרחב, שלא רצה לפתוח את שעריו ליהודים גרמנים, רצה עוד פחות ביהודים פולנים. פולין הפכה מלכודת מוות לשלושה מיליוני יהודיה. באחד בספטמבר יפלוש היטלר לפולין, ואת העם היהודי תפקוד שואה שכמוה לא הייתה עדיין בתולדות האנושות. A good day to thee, Lord God Almighty. I, Levi Isaac, son of Sarah, from Berdichev. Here am I before thee, with a grave and earnest plea for this my people. What hast thou done to this thy people? Why hast thou so oppressed this thy people? Wherever sorrow, surely the sons of the oppressed. Whoever suffers, ever the sons of the oppressed. Whate'er betide, there is spite against the sons of the oppressed. A God on high, on this earth how many nations, the Romans, the Persians, the Babylonians, the Germans, what boast they? Our rulers above all rulers. The Romans, what boast they? Our kingdom is above all kingdoms. But I, Levi Isaac, son of Sarah, from Berdichev declare, Gadol the Iskadosh Shemirabo, and I, Levi Isaac, son of Sarah, from Berdichev declare, from my place I will not move, I will not move from my place. And an end let there be to all this sorrow and suffering. Is Gadol the Iskadosh Shemesh. תשעה מתוך עשרה ילדים שנראו בסרטים אלה ישמדו, משום שבשנת 1939 לא הייתה בעולם מדינה שרצתה בהם.